אנחנו נעסוק הפעם בנושא של כוחות שמירת שלום וכל הקונספציה של המעורבות של המערכת הבינלאומית בקונפליקטים מקומיים, תוך שימוש בכלי שנקרא כוחות רב-לאומיים לשמירת שלום. כוחות רב-לאומיים לשמירת שלום הם לא דבר חדש במערכת הבינלאומית, ואנחנו ראינו את הכוח הרב-לאומי, אולי הראשון בעולם, הכוח שנשלח לפלסטיין ב-1948, כוח המשקיפים של אנצו, שנקרא United Nations Truth Organization, שיושב עד היום בירושלים, וכולל כ-200 משקיפים שצריכים היו לשמור על הסכמי הפסקת האש ושביתת הנשק. מאז 1948, ואנחנו צריכים לזכור שהאום הוקם ב-1945, זאת אומרת שהקונספציה והרעיון של שמירת שלום הוא אחד הרעיונות הראשונים של האום, זה לא דבר חדש. מאז 1948 ועד היום הוצבו מאות אלפי חיילים בקומטות כחולות, אין להם מדים, יש להם קומטות כחולות, היום יש להם כובעי פלדה כחולים, קסדות כחולות הם נקראים, ותג על הזרוע שמראה שהם חיילי אום, אבל כל חייל שמשרת בצבא אום או בכל צבא שתחת דגל אום, לובש את המדים של הצבא שממנו אליו הוא משתייך ואליו הוא, ממנו הוא בא ואליו הוא חוזר. הרעיון של מעורבות בינלאומית בסכסוכים מקומיים נובע מהעיקרון של תלות הדדית, נובע מהעיקרון של קולקטיב סקיוריטי, או ביטחון קולקטיבי. זאת אומרת שהמערכת הבינלאומית היא מערכת הוליסטית, וכל מה שקורה בכל מקום בעולם משפיע על כל מקום בעולם. ואם יש שפעת עופות ותרנגולת אחת מתה באיזשהו מקום נידח בעולם, אז כל המערכת הבינלאומית מתגייסת למלחמה בשפעת העופות, מפני שיש לנו עולם של תלות הדדית, והגבולות מאוד מאוד מחוררים, ואם יש בעיה רצינית, וזה יכול להיות מלחמת אזרחים, זה יכול להיות מלחמה אתנית, זה יכול להיות מלחמה בין מדינות עם גבול ביניהם, המערכת הבינלאומית נזעקת לחסל את הסכסוך, להשיב את המצב לקדמותו, והדרך שהמערכת הבינלאומית בוחרת היא טיפול בסכסוך בדרך של דיפלומטיה וניסיון של תיווך, וזה תחת פרק 6 המפורסם של אמנת האום, ועוד נדבר על זה. ואם כל ניסיונות התיווך והניסיונות לפתור את הסכסוך או את האימות שעומד לפרוץ או שכבר פרץ והוא מתקיים בדרכי שלום ואיומים וההרתעה נכשלת, אז עוברים לשלב הבא, וזה פרק 7 באמנת האום, שבו המערכת הבינלאומית אומרת, אוקיי, אין לנו ברירה, אנחנו חייבים נגד כוח להפעיל כוח. ואז המערכת הבינלאומית יכולה לגייס כוחות של חברות באום, של צבאות של החברות באום, כדי לשמור על שלום העולם וביטחונו. זאת אומרת, כל המעורבות הבינלאומית בסכסוכים נופלת תחת המשפט המפורסם שחייב להיות מצורף, חייב להיות כלול בכל החלטה של מועצת הביטחון למשלוח כוח רב-לאומי, מאחר ואנחנו מודאגים דואגים לשלום וביטחון העולם, ומאחר והסכסוך או האימות המסוים שעליו אנחנו מדברים מהווה, הגענו למסקנה שהסכסוך הנ"ל, למרות שהוא מקומי ולמרות שהוא עדתי או למרות שהוא אתני או למרות שהוא דתי
בכל זאת יכול להתלקח ולהוות סכנה לשלום העולם וביטחונו, המערכת הבינלאומית לא יכולה לעמוד מן הצד, והיא חייבת להתערב. ההתערבות יכולה לשאת כל מיני אופנים וכל מיני צורות, ואין דרך אחת לשלוח כוח רב-לאומי. הנושא של המעורבות, של המערכת הבינלאומית, המעורבות הטקטית והאסטרטגית והצבאית בסכסוכים, בעצם נוגדת עיקרון בסיסי של אמנת האום. זאת אומרת, יש לנו פה סתירה מובנית בתוך אמנת האום, וסתירה מובנית בהתנהגות המערכת הבינלאומית. מפני שמצד אחד, המערכת הבינלאומית אומרת, והפתיחה לאמנת האום אומרת, שהריבונות, עיקרון הריבונות של מדינה, הוא עיקרון מקודש, ואין עיקרון מקודש ממנו. זאת אומרת, הדבר שהמערכת הבינלאומית צריכה לשמור עליו ולהגן עליו, מכל משמר, זה הריבונות של מדינה וזכותה של כל מדינה להגן על עצמה. זה מעוגן באמנת האום בסעיף 51 בפרק 7 שאומר הריבונות של מדינה הוא ערך עליון, הוא ערך מקודש. איך זה מתיישב עם סעיפים 39-43 באמנת האום שאומר, הסעיפים האלה אומרים, אם המדינה מתנהגת לא יפה, ואם המדינה נוקטת בתוקפנות בלתי מוצדקת, ואם המדינה משתמשת באלימות ללא פרובוקציה, ואלימות שלא מוכחת כהגנה עצמית, מותר למערכת הבינלאומית להפר את עקרון הריבונות, ולשלוח כוח רב-לאומי, ולשלוח צבא, ולהתערב, ולכבוש, וכולי. זאת אומרת, יש לנו פה שני עקרונות מנוגדים, יש סתירה מובנית במערכת הבינלאומית, ומועצת הביטחון מופקדת, מועצת הביטחון היא הגוף בעולם, שמופקד להחליט מתי המשקל של סעיף 51 הוא המשקל המכריע, ומתי המשקל של סעיפים 39-43 יש להם את המשקל המכריע. זאת אומרת, יש גוף שנקרא מועצת הביטחון, שחברות בו 15 מדינות, ביניהם 5 מעצמות חברות קבועות, בלתי מתחלפות, וזה ארצות הברית, בריטניה, צרפת, רוסיה וסין. להם יש כל אחד בהצבעה, כמו לכל 10 המדינות המתחלפות האחרות, אבל בנוסף לכל אחד בהצבעה, יש להם גם זכות וטו. זאת אומרת, אם אחת מחמש החברות הקבועות מצביעה נגד החלטה, החלטה לא מתקבלת. זה המשמעות היא וטו והחלטה לא מתקבלת. מועצת הביטחון, שכמו שאמרנו, יש בה 5 מדינות חברות קבועות, עוד פעם, ארצות הברית, בריטניה, צרפת, רוסיה וסין, ו10 מדינות שנבחרות לתקופות כהונה של שנתיים, מתחלפות כל שנתיים, שליש מתחלף כל שנתיים, לא מתחלפות כל ה10 בבת אחת, על מנת ליצור יציבות והמשכיות בפעילות מועצת הביטחון. מועצת הביטחון בעצם היא הגוף שמחליט אם המצב, האימות שקיים, והמדינה שתקפה מדינה אחרת, או קבוצה שתקפה קבוצה אחרת, האם זה מוגן, המדינה מוגנת תחת סעיף 51 ואסור למערכת הבינלאומית להתערב, או האם האלימות שהמדינה נקטה בה היא אלימות לא מוצדקת, היא הייתה אלימות שלא הייתה לצורך הגנה עצמית, לא קדמה לאלימות הזאת כל פרובוקציה, ולכן המערכת הבינלאומית יכולה להתערב ולשלוח כוח רב-לאומי. שני מקרים שכדאי להזכיר אותם בהקשר הזה, זה מלחמת קוריאה של 1950, שנשלחו כוחות אום תחת דגל אום להילחם בדרום קוריאה, להילחם לשלמותה של דרום קוריאה מההתקפה של צפון קוריאה. והמקרה השני, אולי זה מלחמת המפרץ הראשונה ב-1991, שמועצת הביטחון לא שלחה כוחות של האום, אבל מועצת הביטחון ביקשה מהחברות באום ובעיקר מחמש החברות הקבועות ליצור קואליציה צבאית כדי להחזיר את המצב לקדמותו ולשחרר את כווית
מהכיבוש העיראקי. נכון להיום, פזורים ברחבי העולם 90 אלף חיילים לובשי קסדות כחולות, והם מעורבים ב-18 מוקדי סכסוך ברחבי העולם, כשהתקציב השנתי שלהם לשנת 2006 עולה על 5 מיליארד דולר. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על מערכת מאוד מבוזרת, על מערכת מאוד גדולה, על מערכת בעלת תקציבי עתק, ועל מערכת שכמו כל מערכת גדולה, יש לה כמה וכמה בעיות. הבעיות אולי נוגעות קודם כל בנוסף לבעיה שההחלטה אם להתערב או לא להתערב, או נגיד להיות או לא להיות, היא החלטה בדרך כלל פוליטית, ואחת הביקורות הגדולות נגד כוחות שמירת שלום והחלטות מועצת הביטחון, זה שמועצת הביטחון פועלת לפי שיקולים פוליטיים, ויש מדינות תוקפניות שנגדם לא יפעלו, כי למעצמה זו או אחרת אין אינטרס, כמו נגיד רוסיה בצ'צ'ניה, או ארצות הברית במקומות אחרים, כשהשיקולים אם להתערב או לא להתערב הם פוליטיים. הייתה התנגדות של רוסיה למעורבות בעיראק, לקואליציה בעיראק, כשם שלרוסיה יש התנגדות שמועצת הביטחון תחליט על מעורבות בינלאומית בצ'צ'ניה צבאית. הביקורת הראשונה היא הפוליטיזציה של מועצת הביטחון, וההחלטות של מועצת הביטחון הן לא החלטות אובייקטיביות, ומועצת הביטחון מתערבת או שולחת צבא ומתערבת, כמו שאמרנו, 18 מוקדי סכסוך ברחבי העולם, לא באופן אובייקטיבי שהסכסוך או האימות מתבקש, אלא לפי שיקולים פוליטיים. אבל בנוסף לביקורת הזאת, יש ביקורת קשה על הניהול והפיקוד של כוחות שמירת שלום, וזה בא לידי ביטוי במה שיקרה באזורנו, כי הייתה החלטה לשלוח כוח רב לאומי לאזורנו, בסכסוך בלבנון, בסכסוך באימות בין ישראל וחיזבאללה בלבנון, וההחלטה נפלה שהחלטה 1701 במועצת הביטחון, שישלח כוח רב לאומי, והשאלה מי יפקד על הכוח הרב-לאומי הזה ומי ינהל אותו גם מבחינה אסטרטגית וגם מבחינה טקטית. אנחנו מדברים על כוח של 15,000 חיילים, זה כוח ממש משמעותי, 15 או 20,000 חיילים, וזה כוח ממש משמעותי, וצריך הפיקוד ותהליכי קבלת החלטות אסטרטגיים וטקטיים חייבים להיות מאוד מאוד ממוסדים ומאוד מאוד מסודרים. אני אתן לכם, אולי כדאי להסתכל על הדוגמה של אפגניסטן. באפגניסטן פועל כוח רב לאומי של 20 אלף חיילים. כוח הרב הלאומי הזה פועל באפגניסטן כבר כמעט 10 שנים. בראש הכוח עומד גנרל בריטי, וכל הכוח הזה עכשיו פועל תחת, התחיל לפעול תחת כוח תחת המטריה של נאטו, יש פיקוד מאוד מאוד מסודר, יש תהליכי קבלת החלטות אסטרטגיות וטקטיות מאוד מאוד מסודרים, והסיפור באמת עובד מאוד מאוד יפה. כנ"ל לגבי כוח רב לאומי שפועל בקוסובו, גם כן כבר הרבה שנים פועל בקוסובו מאז תום הסכסוך, והוא פועל בצורה מאוד מאוד יפה ויעילה. אנחנו יודעים שהכוח האום, כוח רב לאומי של האום, מסונף למשכ"ל האום. וההיררכיה הבעייתית מתחילה בעובדה שתפקיד שר הביטחון של האום, שכאילו אחראי על 90 אלף חיילים, ב-18 מוקדי סכסוך, שר הביטחון של האום הוא קופי ענן. עכשיו, קופי ענן הוא מזכ"ל האום, ובנוסף לבעיה שיש לו עוד הרבה כובעים אחרים והרבה תפקידים אחרים, וזה לא חשוב, קופי ענן יתחלף, מתחלף, מזכ"ל האום מתחלף, תקופות הכהונה שלו הם 5 שנים,
מי שלא יהיה מזכ"ל האו"ם, ומי שלא היה מזכ"ל האו"ם, משמש בתפקיד שר הביטחון של האו"ם, והוא בדרך כלל איש לא צבאי, שלא יכול להקדיש את מרב זמנו לענייני כוחות שמירת שלום. מתחת למזכ"ל האו"ם ישנו טריומווירט, ישנם שלושה אנשים שמנהלים את כוחות שמירת שלום, והם בתקן של הרמטכ"ל של האו"ם, ראש אמ"ן של האו"ם, גדונרים וכו'. שלושת האנשים האלה בדרך כלל הם אנשים ללא רקע צבאי. הם אנשים שהרקע שלהם הוא או במדע המדינה או בפוליטיקה. בתקופות מסוימות היה הרמטכ"ל כאילו מקביל לרמטכ"ל של האו"ם, צרפתי שהוא בכלל רואה חשבון במקצוע. והתוארים שלו וההשכלה שלו זה ראיית חשבון ומנהל ציבורי. השאלה שנשאלת היא איך יכולים לנהל צבא של 90 אלף חיילים, אנשים שאין להם שום רקע צבאי ושיש להם גם תפקידים אחרים. זאת אומרת, הבעיה לגבי כוח החירום או כוח הרב הלאומי שיוצב בלבנון וכוחות אחרים שמוצבים בכל העולם, ואנחנו ראינו את זה בהרבה מאוד מקומות, זאת אומרת, אם הכוח פועל יותר טוב או פחות טוב, זה מתחיל בנושא של מי מפקד על הכוח. בתקופה שהיה לנו יוניפיל, והנורווגים, הגדוד הנורווגי היה מוצב בשנות ה-80 באזור המסוכן ביותר בלבנון, אז השאלה הייתה כשיורים, כשתוקפים את הכוח הנורווגי, ויורים על הכוח הנורווגי, בתיאוריה, מפקד הכוח הנורווגי, מפקד הגדוד הנורווגי, היה צריך להעיר את מזכ"ל האו"ם משנתו בניו יורק, לטלפן אליו ולהגיד לו, כבוד שר הביטחון או כבוד הרמטכ"ל, יורים עליי, מה לעשות? להיכנס לבונקר או להשיב אש? בפרקטיקה זה לא עובד ככה, כי מפקד הגדוד הנורווגי, במקרה שיורים עליו, מצלצל או מתקשר, או יוצר קשר עם משרד הביטחון הנורווגי, ואומר יורים עליי מה לעשות, לברוח, להיכנס לבונקרים, להשיב אש וכו'. אז יש לנו פה בעיות מאוד מאוד מובנות בקטע של פיקוד בכוחות שמירת שלום. מי מפקד עליהם, למי הם כפופים? כי תיאורטית, ברגע שאתה לובש קומטה, או אתה לובש כובע פלדה כחול, אתה מנתק, צריך לנתק כל מגע עם המשרד הביטחון שלך, עם הצבא שלך, עם המפקדים שלך במדינת המוצא שלך, ואתה אך ורק אום, אסור לך שיהיה לך שום קשר איתם. בשטח, במעשה, זה אף פעם לא קורה. בעיה נוספת שצריך לפתור אותה, היא קשר בתוך הכוח הרב-לאומי עצמו. אנחנו שולחים כוח לכל מקום בעולם, לא חשוב אם זה אפגניסטן, אם זה קוסובו, אם זה רואנדה, אם זה סיירה לאון, אם זה חוף השנהב, בכל המקומות האלה פזורים כוחות רב-לאומיים, ויש לנו כוח רב-לאומי שמורכב מגדודים, ויש גדוד סיני, וגדוד קולומביאני, וגדוד מבנגלדש, וגדוד מהודו, והגדודים האלה לא מדברים באותה שפה, ולא מתקשרים, ואין שום קשר בתוך הכוח עצמו שפועל, וצריך לפתור בעיה של עימות או סכסוך מקומי, כשכל הכוחות אפילו לא מדברים באותה שפה, ולא מתקשרים אחד עם השני. זאת אומרת, כוחות שמירת שלום הם בהגדרה ובאופן מובנה כוחות לא קוהרנטיים, מפני שהם אפילו מבחינת התקשורת של השפה לא מדברים אחד עם השני. האום פתר את הבעיה הזאת בצורה לא משביעה רצון. הם הפכו את הכוחות לכוחות ביזוריים, כשנתנו לכל כוח גזרה, ואמרו לו, הנה זה התחום שלך, זאת הגזרה שלך, תעשה מה בראש שלך בגזרה שלך, בלי שום קשר למה האחרים עושים בגזרות שלהם, וכמובן שצבא לא עובד בצורה כזאת. יש הרבה מאוד בעיות בקטע של שמירת שלום
שיצטרכו לפתור אותם, וכל המערכת של כוחות שמירת שלום צריכה לעבור איזושהי רפורמה ואיזושהי רוויזיה טופ דאון. זאת אומרת, יצטרכו לתת חשיבה. מדברים עכשיו בתקופה האחרונה, במאה ה-21, מדברים על רפורמות באום בכל התחומים, ומאחר והמערכת הבינלאומית לא מוכנה לוותר עם כל החסרונות ועם כל הבעיות שמניתי, המערכת הבינלאומית לא מוכנה לוותר על הפונקציה של כוחות שמירת שלום. אין להם תחליף. מאז 1948 אין תחליף עם כל החסרונות של כוחות שמירת שלום. יצטרכו למצוא פתרון לבעיה של הפיקוד והתקשורת. זאת אומרת, גם ברמת המקרו וגם ברמת המיקרו יצטרכו למצוא פתרון לבעיה. בעיה נוספת של כוחות שמירת שלום, שגם את הבעיה הזאת יצטרכו לפתור בתוך כוחות שמירת שלום שמורכבות מגדודים שונים ומשונים ללא שום קשר ביניהם, אין שוויוניות בתקבולים. זאת אומרת, החיילים בכוחות שמירת שלום, אותם 90 אלף חיילים, מקבלים את השכר שלהם, את התקבולים שלהם, מהמדינות שאליהם, מהם הם באים. ואז נוצר מצב שבכוח אום יש חיילים קנדים, שממשלת קנדה משלמת להם 2,500-3,000 דולר לחודש, או חיילים נורווגים שמקבלים 5,000 דולר לחודש, ולעומת זאת יש חיילים פולנים שמקבלים 0 דולר לחודש, וחיילים הודים שמקבלים 0 דולר לחודש, וחיילים סינים שמקבלים 0 דולר לחודש, והם משרתים באותו הכוח ויושבים באותה קנטינה, והולכים לאותו השקן, ומשתתפים באותם הפעילויות. וזה גורם לשחיתויות נוראיות בכוחות שמירת שלום. וזה גורם לזה, והיינו עדים לכך בעבר, שחיילים בכוחות שמירת שלום היו מעורבים בסמים, היו מעורבים בהברחות, כי היו צריכים להשלים את ההכנסה שלהם, כי החייל ששוכב בחושה על ידם מקבל 2,500 דולר לחודש, והם מקבלים אפס. זאת בעיה שהאום לא פתר אותה, והאום יצטרך לתת על זה את הדעת, ובאיזשהו מקום כוחות שמירת שלום צריכים להיות על קרקע, ללכת על קרקע שווה. לא יכולים להיות הבדלי הכנסות, בהבדלי תקבולים ברמה כל כך... צריך להיות גם קשר יותר טוב עם המדינות, ואנחנו צריכים לקחת בחשבון שלפעמים כוחות שמירת שלום פועלים במקומות שהמדינה מתנגדת לזה שיפעלו שם כוחות שמירת שלום, וכופה כוחות, ומועצת הביטחון משתדלת לשלוח כוחות שמירת שלום רק בהסכמת הצדדים, אבל למועצת הביטחון יש סמכות, ומועצת הביטחון עשתה זאת בעבר, יכולה לשלוח כוחות שמירת שלום תוך התנגדות וסירוב המדינה המקומית לקבל אותם, וזה יוצר בעיה. אנחנו יודעים שיוניפיל, ישראל התנגדה ליוניפיל ושלחו את יוניפיל למרות התנגדות ישראל, וזה יוצר בעיה של כוחות שמירת שלום שפועלים במדינות עוינות, כשהממשלה לא משתפת פעולה, ואת כל הבעיות האלה יצטרכו לפתור בעיקר בהקשר שלנו עם לבנון. לסיום, עם כל החסרונות ועם כל הבעיות, אין תחליף לכוחות שמירת שלום, ומחקר שנעשה בשנת 2006 לא מזמן, על ידי מכון רנד בוושינגטון, אמר שב-90% מהמקרים שנשלחו כוחות אום, מצב הסכסוך השתפר. זאת אומרת, עם כל החסרונות ועם כל הבעייתיות של כוחות שמירת שלום, אין שום מנגנון אחר שיכול לעזור לפתרון סכסוכים בין מדינות ובתוך מדינות.